אתמול העליתי פוסט בפייסבוק שאנשים שמתעסקים בשפע יש להם המון שפע, ולצערי הרבה אנשים לא מבינים כל כך מה הכוונה בשפע. שפע זה לא בזבזנות או כמה כסף יש לך. שפע מבחינתי זה דווקא היכולת שלך לתת לאחרים, ולתת זה ביחס למה שיש לך. זה יכול להיות שפע של אהבה, שפע של חום, שפע של עזרה, שפע של תרומה והתנדבות לקהילה. זה לא לנסוע באוטו מפואר. הדבר הנוסף, שימו לב, שפע זה לאפשר לאחרים שיהיה להם. מישהו שיש לו ואינו לא צרה, אין לו בעיה שלאחרים יהיה. וכשאתה מאפשר לאחרים בסביבתך שיהיה להם ומפרגן להם, לך בעצמך יש שפע. אז היה חשוב לי להבהיר לכם מה זה שפע בעיניי, ואני אשמח לשמוע אם זה קלה לדעתכם או מה לדעתכם זה שפע. אז שיהיה אחלה יום, לי קוראים אלעד אדר מסקסס, ואם אתם רוצים לשמוע עוד, חפשו יוץ עסקים, שני יהודים בחנות האפליקציות, מעל 3,000 טיפים מחכים לכם שם. שיהיה אחלה יום. ביי ביי.